לא אוהבת סטורי. ואת? היא פה שני משחקים. כמה זמן? שני משחקים. אני איזה 3-4 משחקים. וואי, וואי, וואי. את יודעת מי זה ייני? מה לא? את יודעת מי זה ייני? היא לא יודעת, היא לא יודעת. איפה גדל נחמיאס, אתה יודע? קריית שמונה. טוב אתה, 20, הלאה, קח את השטר האדום שאתה אוהב, יאללה. לאיזה קבוצה בארץ דור פרץ היה מושאל? רעננה. לא, איזה רעננה. הוא חיפה. אתה עכשיו שאלה קשה, אם אתה עונה, 50, בסדר? כן. שים לב, באיזה שנה זהבי קיבל הראשונה את סרט הקפטן? 2014. 15, איי, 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 שייני זהבי קיבל. עוד השאלה לך, אולי? אוקיי. מה המספר של זהבי? 7. איך את יודעת? מה המספר של בילו? 99. כך יפה. תני לי שיר של מכבי. היא לא יודעת, נקסט. מי שלא קופץ אדום. מי שלא קופץ אדום. מבוקר ועד ליל, עכשיו לאיש תולל. הלאה, מכבי. מה מכבי?